שלום לכל המאזינות והמאזינים, וברוכים הבאים לפרק הרביעי של הפודקאסט למניטו מוארטה. אגב, אני מקליט גם שתי גרסאות נוספות לפודקאסט, בספרדית ובאנגלית. אז אם יש לכם חברים דוברי השפות האלו, כאן בארץ או בחול, אתם יכולים לשתף אותם בפודקאסט שאתם נהנים להאזין. לנוחיותכם, שמתי את הכישורים לשפות הללו בתיאור של הפודקאסט. עד כאן ענייני שפות. בפרק הקודם סיפרתי לכם מדוע בחרתי לכלול רק 11 סיפורים בספר שלי, כסמל לתאריך ה-11 בספטמבר 1973, יום ההפיכה הצבאית בצ'ילה, יום שהפך את חיי משפחתי ועשרות אלפי משפחות אחרות בצ'ילה. אז היום אני רוצה לקחת אתכם לימים מהסוג הזה. ימים שהופכים את חיינו לתמיד, אם זה בפן התודעתי ואם זה בפן המציאותי. מה המשמעות והתחושה של לקום בבוקר ולשמוע בחדשות שארמון הנשיאות הופצץ, שהנשיא נהרג ושהצבא מפטרל ברחובות, עוצר אנשים במקרה הטוב, יורה בהם למוות במקרה פחות טוב, ולהבין שהחיילים בדרך אליך הביתה. אז פתיח ונתחיל. Seguramente la última oportunidad en que me pueda dirigir a ustedes. Yo no voy a renunciar. לפני שנצלול לנושא הראשי, אני רוצה לשתף אתכם בשני רגעים משמחים שחוויתי לאחרונה. לפני איזה שבועיים פנה אליי איש צעיר, פסיכולוג צ'יליאני שעבר לגור בישראל לפני כ-10 חודשים. לא הכרתי אותו או את משפחתו לפני שהוא פנה אליי, ואחת הדרכים היצירתיות שהוא אימץ כדי לשפר את העברית שלו היא להקשיב לפודקאסטים בעברית. רצה הגורל והוא נתקל בפודקאסט שלי. Un momento, por favor. La manito muerta, שם בספרדית לפודקאסט בעברית? אני חייב לבדוק את הנושא. מפה לשם, הוא התחבר מאוד לתכנים, הקשיב לכל הפרקים, יזם קשר דרך הוואטסאפ, וביקש להיפגש איתי וגם לקנות עותק של אחד מהספרים שלי. התרגשתי. הנה מאזין ראשון, שלא הכרתי קודם, שהושיט יד וחצה את הגבול הווירטואלי בין יוצר לצרכן תוכן. אחרי כמה ימים היו לי שתי פגישות בעיר, אז גם נפגשנו. איש צעיר שבגיל היה יכול להיות הבן שלי. דיברנו על המשפחות שלנו והחברים שלנו בצ'ילה, מחפשים דרכם את המשותף. דיברנו על פוליטיקה וחברה. היה מעניין כל כך לשמוע את השפעות הדיקטטורה בצ'ילה מצעיר שנולד רק אחרי שהדיקטטורה הסתיימה. בספרדית יש לנו מילה מיוחדת, טוקאיוס, מילת חיבה שמתארת אנשים שיש להם את אותו שם פרטי. יכול להיות שבהמשך יצא גם איזה שיתוף פעולה בינינו, הרצאה לקהל של מבקשי מקלט בתל אביב, איתם הוא עובד במסגרת עבודתו בעירייה ובסוכנות. רגע משמח נוסף קרה הבוקר, שכנה שלי התקשרה לאחל חג שמח, קשקשנו קצת, איך זה שגרים כל כך קרוב ולא מתראים? תשמע דני, רציתי להגיד לך שאני מקשיבה בהנאה גדולה לפודקאסט ומחכה לפרק הבא. רציתי לומר זאת באופן אישי, לא בטלפון או בוואטסאפ, אבל לא יוצא לנו להתראות. חברים, הודעות כאלה נותנות לי זריקת מוטיבציה להמשיך להקליט. אז ניצה יקרה ודניאל טוקאיו שלי, אתם בטח תאזינו גם לפרק הזה מתישהו, בקרוב. תודה שתדעו, ריגשתם ושמחתם. ועכשיו אפשר באמת להתחיל את פרק מספר 4, שמו נייר טעים. לא הרבה אנשים יכולים להצביע על יום אחד ספציפי ששינה את חייהם ב-180 מעלות ולתמיד. זה יכול להיות אירוע משמח, למשל, היום בו זכית בלוטו באיזה פרס דמיוני. או אולי הרומנטיקנים שבינינו
יגידו, היום בו פגשתי את בן או בת הזוג שלי. אבל זה יכול להיות גם אירוע טרגי, כמו למשל תחילתה של מלחמה. תחשבו על מה שעובר כעת על אזרחי אוקראינה, שנמצאים כבר למעלה משנה תחת אש, או פליטים סורים שנאלצו לברוח מארצם, בלי לדעת אם ומתי יוכלו לשוב למולדת. אנשים שנלקחו למחנות ההשמדה בשואה, במלחמת העולם השנייה. אלה רק כמה דוגמאות. בטוח אתם יכולים לחשוב על עוד המון אוכלוסיות שנתקלתם בסבל שלהם, והלב שלכם נחמר. הימים כעת הם ימי חג הפסח. אנחנו מרבים לדבר על יציאת מצרים. כדאי שנזכור גם את יציאת המצרים של עמים ואוכלוסיות אחרות. חלקם אגב חיים בתוכנו, אז כדאי גם לחשוב על הדרך בה אנחנו מקבלים אותם. אז אנחנו מדברים על אירועים פוליטיים, היסטוריים, אירועים שעבור רוב האנשים עלולים להיות יום קשה, אך בתוך זמן מסוים יוכלו להשיב את הסדר לחייהם. עבור אנשים אחרים זה עלול להיות יום של מפנה, שלאחריו שום דבר לא יהיה כשהיה. יום שישאיר אותם תוהים מה היה קורה אלמלא. אז מהו האירוע הפוליטי הכי טראומטי שאתם מכירים או זוכרים, בישראל או במדינה אחרת? תכתבו לי, אשמח לדעת. אני מניח שרוב המאזינים בעברית יגידו רצח רבין. כמעט כל אחד מאיתנו, לפחות אלה בינינו שבני 35 ומעלה, יכולים לספר איפה תפס אותנו האירוע הזה, מה בדיוק עשינו באותו הרגע ממש, אפילו אם זו הייתה פעולה הכי נדושה ולא משמעותית, ומה חשתם כאשר שמעתם על הרצח בפעם הראשונה. איך הגבתם? בין אם זה היה לשבת בבית ולהשתבלל כי הלכה המדינה, או לצאת לרחוב, לעמוד על גשר ולהפגין, או לחסום את נתיבי הילון, כי אי אפשר לשבת בבית. ברביעי לנובמבר 1995, הוא יום רצח רבין, דפנה, אשתי דאז ואני היינו זוג צעיר, סטודנטים עם בן בכור, בן חצי שנה בדיוק. גרנו בתל אביב, ובערב הלכנו כמו רבים אחרים לעצרת התמיכה בהסכמי השלום של אוסלו. עצרת שנערכה בכיכר מלכי ישראל, כלומר הכיכר הגדולה ליד בניין העירייה, שבדיוק שבוע לאחר הרצח שינו את שמה לכיכר רבין. I want my money, קפיש? הכנו דגלון קטן, עשוי קרטון, עם הכיתוב אני רוצה שלום. הכי פשוט, ונסעתי אותו על כתפיי. העיניים שלו היו פעורות. נדהם, כמבקש לבלוע את כל מה שהוא רואה, בפעם הראשונה שהוא ניצב מול מאות אלפי אנשים שמתקבצים ככה ביחד. הייתה מוזיקה, זמרים הופיעו, נאומים של פעילים חברתיים, אומנים, פוליטיקאים, ותוך כדי כך פגשנו עוד ועוד פרצופים מוכרים. של חברים ושל מכרים שהגיעו כמונו לכיכר. אחווה של אנשים שרוצים לחיות בשלום, שמאמינים עדיין שזה אפשרי. בשלב מסוים הרגשנו שהאווירה משתנה, מאווירה של אחווה, של שותפות גורל, לאווירה מסוכנת. למרות שלא היו גילויי אלימות ממשיים מסביבנו, אבל משהו באוויר השתנה. וכהורים טריים, עם חוש אחריות, עירני ופעיל, אולי אפילו טיפה מוגזם, החלטנו שהגיע הזמן להתקפל הביתה, אפילו שרבין עוד לא נעם. בסוגריים, כולם חיכו לנאום שלו, כן? חזרנו הביתה עם חברים, השכבנו את ירדן לישון, והתחלנו לצפות בסרט בערוץ 2, ככה כדי לשנות את האווירה. באמצע הסרט, קלאודיו, אח שלי, שהיה איתנו בהפגנה, מתקשר וצועק לתוך השפורפרת. ירו ברבין! ירו ברבין! יאללה יאללה, תפסיק, עניתי לו, רגיל לניסיונות שלו למתוח אותי. אנחנו צופים בסרט בערוץ 2, והם בטח היו מפסיקים את הסרט אם זה היה נכון.
ופורצים במבזק חדשות. לא יפה אחי, לא צוחקים מעניין כזה. לא באמת, אחי הצטדק. הדלקתי טלוויזיה בשביל לשמוע הערכות של כמה אנשים היו בכיכר. והערוצים הישראלים כולם עדיין בהלם. לא מדווחים עדיין כלום. תעבור, תעבור ל-CNN. אגב, על פי הערכות באותו ערב, נכחו בכיכר כ-400 אלף איש. העברתי ערוץ בחוסר חשק, עדיין סקפטי לגמרי, מתוסכל שהוא בטוח יצחק עליי שנפלתי למלכודת הפתי. שהוא שנים אחר כך יזכיר לי איך עבד עליי. קטע שבין אחים. אך במקום זה, ליבי צנח לרצפה. ירו ברבין. ירו ברבין. זה משהו שאתה לא רוצה להאמין. מקווה שעוד מעט יגידו שזו מתיחה של 1 באפריל בחודש נובמבר. הייתי בהלם, כמו נשוך נחש. לא יכולתי ללכת לישון. לא יכולתי להישאר בחוסר מעש. דפנה הבינה לליבי וסימנה לי מהעיניים. צא, אני אשאר עם התינוק. שוטטתי ברחובות סהרורי. הרבה אנשים אחרים הלכו ברחובות מוכי ירח, כמוני. מחליפים מבטים של הלכה המדינה. כמובן שעלו בי מחשבות על צ'ילה. לא יודע איך, בסוף התגלגלתי לפתח בית חולים איכילו. לשם לקחו את רבין לאחר הירי. עמדנו שם זרים, שהפכנו לאחים לרגע מסוים מאוד. מקווים לנס, מקווים שתצא ההודעה שהוא טופל, שהוא נותח, וכעת מצבו יציב. פתאום, הטלפון הנייד שלי צלצל, ועל הקו היו קרובי משפחה יהודים מצ'ילה, שכבר שמעו על ניסיון ההתנגשות. בשנת 95, שיחות בינלאומיות עדיין היו יקרות מאוד. ובטלפון נייד גם מקבל השיחה היה מחויב. אבל למי אכפת? באמצע השיחה יוצא החוצה לפתח בית החולים איתן הבר, ראש לשכתו של רבין, ומודיע. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה, בצער רב וביגון עמוק, על מותו של ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין, אשר נרצח בידי מתנקש הערב בתל אביב. בני אדם פשוט צנחו לרצפה, בוכים, לא מאמינים. אני הייתי עם קבוצה של אנשים במדרכה ממול, איפה ששביל הגישה של האמבולנסים, מכבדים את חבל הכתיפה שהציבו שם, כאילו היינו בתור להיכנס לאיזה מועדון לילה אקסקלוסיבי. אבל מרגע שיצאה ההודעה, המון אנשים קפצו וחצו את החבל ורצו לאזור הכניסה של בית החולים. שם עמד חבר וחבורה גדולה של עיתונאים סביבו, כאילו רצו לגעת ברגע המוות של רבין. על הדשא הייתה חבורה של בני נוער עם חולצות כחולות שהתחילו להתייפח בייאוש, אבל מהר מאוד התעשתו על עצמם והתחילו לשיר בקול חרישי, שיר לשלום. לאה רבין הייתה שמה, בין עשרות האנשים שהקיפו אותה, וצעקה שוב ושוב, חבל שלא ירו בי, חבל שלא ירו בי, רצח רבין. בוא נריץ את הקלטת 28 שנים קדימה. גם כיום, בשנת 2023, אנחנו עומדים בפני עוד רגע טראומטי כזה. אלא שהפעם לא רוצחים אדם. בינתיים לפחות, כי אם את הדמוקרטיה בישראל. כולה רפורמה משפטית, הם אומרים, אבל בפועל זו הפיכה לכל דבר. אנשים לא מבינים את המשמעות של החלשת המערכת המשפטית. זה הרבה מעבר להקשר הפוליטי, כי מערכת המשפט אמורה וצריכה להגן על כל השכבות המוחלשות, ורובנו היינו כבר או נמצא את עצמנו מתישהו בעתיד, משתייכים למיעוט כזה או אחר. כרגע, מסך העשן הוא שיחות ההידברות וההשהיה של הרפורמה. אך מספיק להסתכל על הרחובות בעשרות ערים בארץ, בכל מוצאי שבת, כדי להבין שאנשים קולטים שמדובר בתרגיל השכה. והנדוניה שניתנה היא הקמת מיליציה חיצונית, שתהיה כפופה ישירות לשר גזען ומסית
ומלא שנאה, שבעבר נחשד בטרור, וכנראה היה גם לכאורה מודיע של השבק. זה מצמרר, זו מיליציה שתרדוף כאן פלסטינים, ערבים אזרחי המדינה, שמאלנים, בני הקהילה האתיופית, להטאבים, חרדים, כן, גם חרדים, חילונים אוכלי חמץ, מחללי שבת, ובקיצור, את כולנו. כל מי שלא יבוא טוב בעין למשיחיסטים. תראו, באופן כללי, אני מנסה לא להיסחף כאן בפודקאסט לפן הפוליטי. בשביל זה, יש את הרשתות החברתיות די והותר. כאן אני מעדיף להתרכז בסיפור האישי. אבל יש אירועים שאני לא יכול שלא להתייחס אליהם. אז עוד נחזור אל הרגעים האלה, כאן ועכשיו בישראל. אבל בואו נמשיך את הנושא שלשמו התכנסנו, ונקפוץ מרצח רבין 6 שנים קדימה אל ה-11 בספטמבר של שנת 2001. באותה תקופה גרנו בבוסטון, ובבוקר של 9-11 הייתי בדרך לפגישה עסקית באיזה פרוור דרומי, יחד עם שותף. 9 בבוקר ואנחנו מאחרים, כי לא מצליחים למצוא את הכתובת של המשרד אליו נסענו. בארצות הברית לא מאחרים לפגישות, נקודה. שנינו רכונים על ספר המפות של רנד מקנילי, לא היה ווייז באותם ימים, כאשר פתאום נכנסת שיחה מדפנה. דני, מדווחים עכשיו על איזה מטוס שהתנגש באחד ממגדלי התאומים. וואו, מטורף. מה הסיכויים? שנינו עיסקנו שבטוח מדובר באיזה מטוס ססנה קטן, באיזו טעות ומללה של טייס שיקור או משהו דומה. אבל הייתי לחוץ, באיחור לפגישה, אנחנו מתפתלים ברחובות לא מוכרים, ונפרדתי במהירות מדפנה. דבר על זה בבית. 20 דקות מאוחר יותר, אנחנו סוף סוף בחניית הבניין, ודפנה מתקשרת שוב. מה עכשיו? קצת נבחתי עליה. אנחנו נכנסים לפגישה, ואנחנו באיחור גדול. דני, מטוס שני התנגש עכשיו בבניין התאומים השני, ויש צילום של זה בטלוויזיה. דני, זה לא מטוס קטן כמו שחשבנו. וואו, זה 100% פיגוע, אמרנו שנינו בו זמנית, עם החושים הישראלים המחודדים שלנו. לא שהיה צורך בהם, כי אין שום התכנות ששני מטוסים יתנגשו באותו היום בהפרש של 20 דקות, בשני הבניינים האיקונים האלה של ניו יורק. שותפי ואני נכנסנו בריצה לבניין, בלובי כבר היו כל העובדים שם, של המשרדים השונים, דבוקים למסך הטלוויזיה, מאופנטים, חיוורים, בוכים. גם אנחנו התחלנו לבכות. פגישה כמובן לא התקיימה, ואחרי חצי שעה נסענו חזרה לבוסטון, הורדתי את השותף שלי בבית שלו, והמשכתי הביתה. ירדן בן השש היה בבית הספר, וכרמלי, תינוקת בת 2, איתנו בבית. תוגה עמוקה ומעיקה התנחלה בלבבות שלנו. אני זוכר ששכבנו עם הבגדים על המיטה. אני עדיין בחליפה ועניבה, משותקים, לא מסוגלים להפסיק לצפות בדיווחים שכל פעם נהיו יותר ויותר דרמטיים, כאשר המשמעות של הפיגוע התחילה להתבהר. וכן גודל האסון, דיווחים על מטוסים נוספים שנמצאים באוויר, בדרך לפיגוע ביעדים שונים, אווירה של פאניקה, כי אף אחד לא ידע על כמה עוד מטוסים השתלטו המחבלים. הרגע ששבר אותי היה לראות אנשים קופצים למותם מקומה 80, כי הם מבינים שכוחות החילוץ לא יגיעו בזמן לחלץ אותם מהשריפה שפרצה. אלה הם האנשים שחיי משפחותיהם השתנו לעד, שעבורם החיים לא יחזרו עוד לשגרה. אחר כך, כאשר הבניינים התמוטטו כמו מגדל קלפים, בענן אינסופי של אשן ואבק ומלט, התרסקתי לגמרי. בכיתי והרגשתי ממש כאב לב, איך החזה שלי מצטמק. הכרחנו את עצמנו לכבות את הטלוויזיה. זה כמו יום הזיכרון לקורבנות השואה. כל שנה אני מבטיח לעצמי לא להיגרר לתוכניות הטלוויזיה.
לסיפורים האישיים, כי זה מרסק אותי. ובלי שאני שם לב, אני נגרר וצולל ולא מצליח להתנתק, בין אם זה בטלוויזיה או ברדיו. וכשאתה חושב ששמעת כבר את הסיפורים הנוראים ביותר, פתאום אתה שומע עדות עוד יותר מחרידה. לא כל כך תפקדתי אותו יום, ואני לא זוכר איך ולמה, אבל למחרת הצלחתי לקום ולהשתחרר מהשיתוק, ומצאתי את עצמי, כמו אחרי רצח רבין, מגיע לדאונטאון מול מלון ווסטין, כי התחילה לרוץ איזו שמועה שחוליית המחבלים התאכסנה במלון הזה לילה קודם, וכעת חלק מהם עדיין מתבצרים שם. היו שם המוני אנשים וכוחות ביטחון למחביר. הרצון הזה לגעת במוות הדביק גם אותי. ועכשיו נחזור עוד אחורה בזמן. 28 שנה בדיוק אל ה-11 בספטמבר 1973. היום בו נרצח נשיא צ'ילה, ואיתו גם הדמוקרטיה הצ'יליאנית. ובעקבות זאת, עשרות אלפי אנשים שילמו בגופם ובחייהם, ביניהם גם אנחנו. כזכור, אנחנו גרנו באותה תקופה בעיירת צ'וקי קמטה, בצפון צ'ילה, במדבר אטקאמה. הוא המדבר הצחיח ביותר בעולם. אבא שלי התמנה למנהל מכרות הנחושת שם בתחילת שנת 1971, ועזבנו את העיר ההומה, המודרנית, התוססת, סנטיאגו, ואת המשפחה המורחבת, ועברנו אל הפריפריה, שמבחינת הטכנולוגיה של קריאת הנחושת הייתה מתקדמת מאוד, אבל מבחינה חברתית זה היה כמו ללכת אחורה כמה עשרות שנים. כשעברנו הייתי עדיין ילד קטן, בן 4 בסך הכל, אבל אי אפשר היה שלא להרגיש באווירה של שליחות שפשטה בין כל האנשים, שרצו ליצור חברה חדשה, צודקת יותר, שוויונית יותר. הרבה אנשים הגיעו יחד איתנו מסנטיאגו, מהנדסים של המכרות, רופאים שבאו להקים את בית החולים החדש, אנשי תקשורת ופונקציונרים פוליטיים. כשהגענו, הקצו לנו איזה ארמון מפלצתי בשכונה שנקראת קמפמנטו אמריקנו, שכונת אנשי המקצוע של המכרה. קראו לזה ככה כי בעבר המכרות היו בבעלות של חברות מארצות הברית. הבית שביקשו לתת לנו זה היה בעצם יותר כמו טירה, כי היא כללה 54 חדרי שינה ו8 חדרי שירותים. כיאה למנכ״ל דרומבוני מסנטיאגו. אבא שלי היה כל כך טרוד בעבודה שלו, שזה לא שינה לו דבר אם היו נותנים לו בקתה או טירה. אבל אמא שלי, היא התנגדה בכל תוקף. אנחנו משפחה צעירה, עם 3 ילדים קטנים, ואנחנו קומוניסטים. אין מצב שנגור בטירה כזו. איזה בזבוז. האחראים יקמו פרצוף, ונאלצו ללכת לחפש לנו בית אחר, נורמלי. ואת הטירה, אמא הציעה שיהפכו למתחם של גני ילדים. וכך היה, 9 גני ילדים הקימו בבית הזה, עבור משפחות הקוראים. באקט הקטן הזה, אמא זכתה מיד לאהדה גדולה אצל המקומיים. אמא, שעזבה את עבודת המחקר שלה באוניברסיטה בסנטיאגו, התמסרה כולה לתפקיד אשתו של המנכ״ל, ויזמה ונרתמה לכל מיני יוזמות חברתיות. מצבם של הקוראים באזור שלנו היה טוב מבחינה כלכלית, בהשוואה לעובדים אחרים של צווארון כחול במדינה, בגלל חשיבותה הפוליטית והכלכלית של הנחושת. אך מבחינות אחרות, כמו חברה ותרבות, הם היו במחסור בדיוק כמו שאר מעמד הפועלים במדינה. פרויקט אחד שאמא לקחה על עצמה היה להקים ספרייה ציבורית, כדי להשאיל ולהעניק ספרים למשפחות העובדים. אנקדוטה משעשעת מהתקופה, הרבה קוראים היו מגיעים לספרייה החדשה ומבקשים לרכוש ספרים בגודל מסוים. תני לי בבקשה 20 ספרים בגודל 15 סנטימטר גובה על 8 סנטימטר רוחב. מה?
השתגעתם? מה חשוב הגודל? אמא שאלה. אלה העמידות של מדף הספרים שקנינו, ענו הקוראים. התוכן של הספרים לא היה חשוב להם. הם רק רצו לרצות את המנהלים החדשים שהגיעו מסנטיאגו. אתם רוצים שנהיה תרבותיים, לא? אז המעבר, כמו שאמרתי, לא היה קל. כי הכל היה שונה. האקלים, התרבות, הריחוק מהמשפחה. במיוחד עבורנו, שרוב החיים החברתיים שלנו היו קודם בסנטיאגו, בתוך הקהילה היהודית, ואילו כאן הגענו לחברה קתולית, שמרנית מאוד, שמאופיינת גם באנטישמיות עתיקה, של ימי ביניים כזו, שהוטמעה אצל העמים הילידים על ידי הספרדים הקונקיסטדורס. כאן האמינו שהיהודים באמת מקריבים ילדים קתולים בחג הפסח. והחברים שלי בגן התפעלו למצוא בי, היהודי, ילד נחמד כל כך, נורמלי, וביקשו כל הזמן ללטף אותי בראש. לקח לי זמן להבין שזה כדי לבדוק אם באמת יש לי קרניים או לא. השתתפות בשיעורי דת היו חובה, וכשעליתי לכיתה א', הצהרתי שאין אלוהים, כיאה לחינוך האתאיסטי שינקתי בבית. ושאם המורה מתעקשת על קיומו, אז שתועילנה להראות לי אותו במיקרוסקופ. ההורים שלי מעולם לא היו גאים יותר כשהושעיתי מהלימודים, והם נדרשו להגיע לשיחה אצל המנהלת. עוד מאפיינים מהתקופה שאני זוכר, הייתה הזהות הפוליטית. בכל צ'ילה נחשב גאווה להשתייך פוליטית, בין אם מימין או משמאל. הלכנו לתנועות נוער בהתאם. למי שלא הזדהה פוליטית, בזנו. אלה בורגנים זעירים. להיות שמאלני זה בכלל היה אופנתי מאוד, כי פירוש הדבר היה להיות תמיד בעד האנדרדוגס. וזה כלל כמובן להתנגד ליאנקיז האורים. יאנקיז, גו הום! בצ'ילה תמיד הייתה חוברת קומיקס מפורסמת עם דמות עממית שקראו לה קונדוריטו, שזה קונדור קטן. והחוברות היו על מה שקורה לו ולחברים שלו. חוברת הומוריסטית שהיו לה מסרים מאוד סוציאליסטיים. לכלב של קונדוריטו, למשל, קראו וושינגטון, ותמיד רואים אותו משתין בקיר. הקיצה קטנה לשכנים מהצפון. תראו, כשיש מעצמה כל כך חזקה, שאין ביכולתך להתנגד לה, ושחונקת את המדינה שלך גם מבחינה פוליטית וגם כלכלית, אז ההומור הוא בערך הקלף היחידי שנשאר לך. לכן תוכלו למצוא בכל ארצות דרום אמריקה טינה וכעס כלפי הגרינגוס. אבל נחזור לסיפור. לתוך האווירה הזאת של החלוציות במדבר ושל שליחות ושל מודעות פוליטית מאוד גבוהה, מגיע יום ההפיכה הצבאית. כיוון שגרנו במדבר הצפוני, המרוחק 1,200 קילומטרים מהבירה סנטיאגו, היה לנו יתרון יחסי של כמה שעות לפחות, לעכל ולהחליט איך לפעול. אבא שלי קיבל מיד הוראה מהמפלגה לרדת למחתרת ולהסתתר למשך מספר ימים, כדי לבדוק לאיפה נושבות הרוחות. הוא התקשר לאמא, ביקש מנה לקחת את הילדים, אותנו, ולנסוע לבית של משפחת אנקללה, שהיו חברים שלנו. קרלוס, האבא, היה קולגה של אבא שלי בעבודה, אך לא הייתה לו מעורבות פוליטית כמו לאבי, ולכן הוחלט ששם נהיה בטוחים. אבא בילה את הימים הבאים כאשר הוא עובר מבית מבטחים אחד למשנהו, כאשר חבר מפלגה אחר, מורה במקצועו, התנדב תוך סיכון עצמי להסיע אותו בכל פעם שהוחלט לשנות מיקום. את הבת שלו יצא לי לפגוש ולהכיר 50 שנה אחר כך בביקור שלי בצ'ילה בספטמבר 2022. בבית אנקללה היו איתנו עוד 3 משפחות, ככה שלפחות עבורי כילד הייתה אווירה כיפית של מחנה קיץ כזה. של חופשה. עבור הילדים הגדולים יותר,
קל וחומר עבור המבוגרים, היו אלה ימים מתוחים הרבה יותר, מקשיבים לחדשות וממתינים בחרדה לראות מה יהיו ההתפתחויות. אני הייתי מוגן יותר, אבל האחים שלי הבינו שהחיים של אבא בסכנה ממשית. בערב הגיעו חיילים לבית של אנקללס. שאלו לגבי מקום הימצאו של אבא, ואמרו לאמא שלי שילוו אותה הביתה, לבית שלנו, שם היא תוכל להיכנס ולקחת רק שתי מזוודות של דברים אישיים בלבד. בגדים, צעצועים, שום מסמכים. כשאמא הגיעה לבית, הוא כבר היה הפוך לגמרי. ניכר שחיילים היו שם וחיפשו אחר מסמכים, ולא בצורה עדינה מדי. למחרת, באופן דומה, אמא הוזמנה להגיע למשרד של אבא כדי לקחת חפצים אישיים. היה חשש אמיתי שאולי תומנים לה פה מלכודת, ובסוף המבוגרים החליטו שאמא תסור לשם מלווה בחברה שלה, אלדה אנקללה, האמא של המשפחה שאצלה מתארחנו. החיילים לא יעזו לפגוע בה בנוכחות של אישה נוספת בלתי מעורבת. כך קיוו. להפתעתה, המשרד היה, בניגוד למה שחוותה בבית שלנו ערב קודם, מסודר, נקי. ניכר היה שהתבצע חיפוש, אבל לא ברוטלי כמו שנעשה בבית. אמא התחילה לאסוף כל מיני חפצים אישיים, תמונות ממוסגרות, שם עניבה שהושרה על קוליו. כאשר אלדה והקצין הממונה מכבדים, עומדים בצד וצופים בה. כשלפתע היא מצאה באחת המגירות פתק עם שמות של חברי מפלגה, עם כתובותיהם ומספרי הטלפון שלהם. כנראה בגלל הבעת פניה המופתעים, הקצין שם לב מיד שהיא נתקלה במשהו בעל חשיבות, וניגש אליה. אמא, בלי לחשוב, קימתה את הפתק והכניסה אותו לפה, והתחילה לועסת אותו במהירות, ומנסה לבלוע אותו כמה שיותר מהר. הקצין רתח מזעם, כמעט עיקה אותה, אך במחשבה שנייה עצר את עצמו. כיוון שהפתק הזה לפחות כבר אבוד. מעכשיו אנחנו ממשיכים את איסוף החפצים ביחד, אמר לה. נייר מעולם לא היה טעים יותר. אחרי 4 ימים, אבא שלי הסגיר עצמו לידי הקצין הזה, בתמורה להבטחה שאנחנו, המשפחה, נקבל היתר לחזור לסנטיאגו. אבא הוא עמד לדין במשפט שדה מגוחך שנמשך 5 דקות, בלי עורך דין שייצג אותו, והוא אשם בגניבה של 13 מיליון דולר במזומן מהקופה הקטנה, ובמכירת סודות אורניום לברית המועצות, ונידון ל-13 שנות מאסר. שנה על כל מיליון, היינו צוחקים כשהיינו קטנים. האישומים האלה היו בגדר בדיחה. בקופה הקטנה הוחזק באותה תקופה מזומן שווה ערך לחודשיים משכורות של כלל העובדים. והסכום הזה לא התקרב אפילו לעשירית ממה שהאשימו שגנב. ולגבי מכירת סודות אורניום לברית המועצות, באותה תקופה לא הפיקו אורניום בצ'ילה. אז בואו, תמציאו שקר שהוא לפחות הגיוני. המשפט הזה, כמו שאתם מבינים, הכעיס אותנו מאוד, ורק 10 שנים מאוחר יותר נבין כי זו הייתה דרכו של אותו קצין להציל את אבא שלי. הנה, הוא נידון למאסר, ועל כן ישלח לאחר כבוד לבית הכלא בסנטיאגו, לרצות את עונשו. הקצין ידע שיחידת קומנדו מוסקת נמצאת במסע טיהור בדרום המדינה, ואוטוטו יגיעו גם צפונה, עם הוראות ברורות להרוג את כל מי שמזוהה עם השלטון הקודם. משימה שזכתה לכינוי המצמרר שיירת המוות. כחודש מאוחר יותר, 19 עצורים בעיר נלקחו על ידי היחידה הזאת למדבר, עונו ונורו למוות, וגופותיהם הושלכו אי שם. יש סרט תיעודי מאוד נוגע ללב בשם הנוסטלגיה של האור,
של הבמאי פטריסיו גוסמן, שמספר על נשות המדבר שמחפשות במשך שנים את גופות יקיריהם, כחפש מחט בערימת שחת. בעלים, אחים, בנים, אבות שנרצחו וגופותיהם הועלמו. והעזרה הגיעה ממקור בלתי צפוי. המדבר בצפון צ'ילה הוא אחד המקומות הכי טובים בעולם לתצפית בכוכבים. ועל כן יש שם מצפים רבים של כוכבים עם צוותים בינלאומיים של אסטרונומים, מהטובים בעולם. והם רתמו את הציוד יקר הערך שנועד לתצפית בכוכבים ויפנו אותו מהשמיים אל אדמת המדבר, כדי לחפש את גופות הנרצחים. כיוון שהם היו אזרחים זרים, אסטרונומים בעלי שם, הם יכלו להרשות לעצמם מעשים שאזרחים צ'יליאנים לא היו יכולים לבצע. הסרט עשוי בחוש, אמנות ואסתטיקה מוקפדים, שמבליטים עוד יותר את הפשע הנוראי. בזכות היובש של המדבר, חלקי גופות השתמרו במצב מאוד טוב, וחלק מהנשים האמיצות הללו הצליחו אחרי שנים של חיפושים למצוא עצמות שבבדיקות מעבדה הצליחו לזהות ולשייך אותם לבני משפחותיהם שנרצחו. זהו לוקסוס של סגירת מעגל, של הקלה ושקט נפשי. לוקסוס שאנחנו, משפחת סילברמן, לא זכינו בו עדיין. לפני מספר שנים ארגנתי ערב הקרנה של הסרט הזה במשרדים של קרן רוזה לוקסמבורג בתל אביב, ואחר כך קיימנו פאנל שיחה בו נכח גם באופן וירטואלי סופר ומחזאי צ'יליאני מפורסם בשם אריאל דורפמן, שגם למד עם אבא שלי בבית הספר היהודי כשהיו קטנים, ואחר כך יצא לי גם לפגוש אותו בארצות הברית. היצירה הכי מפורסמת שלו, אולי אתם מכירים אותה, אולי ראיתם את המחזה, האלמה והמוות. מספר על אישה, אחרי שמסתיימות שנות הדיקטטורה, שמוזמנת לארוחת ערב אצל חברים. בארוחה נוכח גם אדם, שהיא מזהה על פי קולו בלבד, את האדם שעינה אותה והתעלל במינית, כאשר הייתה עצורה בשנות הדיקטטורה. זיהוי קולי בלבד, כי במשך כל המעצר שלה היא הייתה עם כיסוי עיניים. כך היה נהוג בכל בתי העינויים. הספר, שהומחז כאמור, עוסק בשאלות מוסריות, כמו משמעות השנאה, מחילה, נקמה ועוד. אפילו כאן בארץ המחזה הועלה בתיאטרון חיפה, ובתור נער הלכתי לראות אותו. ליאורה ריבלין שיחקה את האישה הזו. זה היה חתיכת מאמץ נפשי לראות אותו עד הסוף. אגב, את אותו קצין ששפט את אבא שלי, ולמעשה העניק לו בכך עוד שנה אחת של חיים, זכיתי לפגוש בשנת 91, בביקור הראשון שלי בחזרה לצ'ילה. משפט שדה שהוא ערך לאבי ולעוד מספר אנשים, הקצין הזה נחלה לשנתיים, עבר עינויים קשים, בסיומן הוא שוחרר, דרגותיו נשללו, והוא סולק בחרפת כבוד מהצבא, בלי פנסיה ובלי פיצוי. דרייפוס הצ'יליאני. אז בשנת 91, נסעתי לבית שלו עם אמא שלי, בעיר רדומה דרומית לסנטיאגו, הייתה לו חנות קטנה של אופטיקה, ומעליה הוא חי בדירה קטנה יחד עם אשתו. זו הייתה פגישה טעונה. הוא היה אדם שבור, אדם שהצבא, המוסד שאליו הוא השתייך והקדיש לו את כל חייו, לא רק בגד בו, אלא אף הקיא אותו משורותיו. הוא היה מאוד אפולוגטי בפגישה. היה בטוח שאנחנו כועסים ומרירים, ולא היה מסוגל לעכל שאנחנו באנו כדי להכיר תודה על המעשה האמיץ שלו, שבאותם ימים לא ידענו להעריך, לא הבנו את משמעותו.
לקראת סוף הפגישה הוא הזכיר לאמא, תגידי, אז איך היה לך את האומץ, או אולי הטיפשות, לבלוע את חתיכת הנייר הזאת, אה? את יודעת, כל קצין אחר היה קרוב לוודאי יורה בך על המקום, על המעשה הזה. אנחנו חיפשנו בנרות אחר כל מי שנמלט. והנה, את אוכלת את הנייר הזה, שעל פניו יכול להיות שהוא מכיל מידע חשוב ורלוונטי. עבורי, הפגישה הזאת הייתה חשובה כדי להבין שלא הכל שחור ולבן. שהיו גם אנשים מתוך הצבא שהתנגדו להפיכה הצבאית ולפשעים נגד האנושות שמחולליה ביצעו. וחלקם שילמו בחייהם או בקריירה שלהם על עמדתם האנושית. אחרי המשפט של אבא, אנחנו הורשנו לשוב לסנטיאגו. מסע מתוח והזוי של 1200 קילומטרים ברכב הפיאט 124 הלבנה של אמא, בכבישים שרק כוחות צבא נעים עליו, כאשר אנחנו מצוידים באישור של הקצין, כתוב על גבי פתק בכתב יד, ולא בטוחים כלל אם יכבדו אותו, אם וכאשר יעצרו אותנו. נוסעים עם דגל לבן שמתנופף ומרעיש במשך כל הנסיעה מבעד לחלון. ברכב נוסעים אישה, שלושת ילדיה, ועוד רופא צעיר אחד, זר שלא הכרנו, שנתבקשנו לתת לו טרמפ חזרה לסנטיאגו. אישה בחוסר ודאות מוחלט, שבעלה הרגע נשפט ל-13 שנה בכלא, אך אין שום ערובה שהוא אכן יישלח ויגיע לכלא בסנטיאגו. נחזור לבוקר של ספטמבר 11. באותו היום החיים שלנו השתנו לגמרי. הפכנו למשפחתו של אסיר פוליטי, משפחה מסומנת, בלי זכויות, בלי פרנסה, משפחה שבלשים עוקבים אחריה לכל מקום, משפחה שרבים מהמכרים שלנו, במשפחה, בקהילה, בשכונה, התרחקו מאיתנו כמו מאש, כי פחדו להיות מזוהים כמי שעוזר לנו. ועדיין, החשבנו את עצמנו לברי מזל, יחסית לאחרים שכבר נרצחו, הייתה לנו תקווה. בכל המאמצים התרכזו מאותו הרגע בלהמיר את עונש המאסר של אבא בעונש של גלות פוליטית, שנוכל לצאת כל המשפחה ביחד עם אבא, כאשר היעד היה ישראל. מאמצים שכללו פניות ופגישות אינספור עם עיתונאים ודיפלומטים מחול כדי ליצור לחץ ולהביא לשחרורו. נראה לי נעצור כאן את הפרק הזה של איפה היית ביום ההוא. ואתם, איפה הייתם ביום ההוא? איפה זה תפס אתכם? אתם רוצים לכתוב לי ולספר לי איפה הייתם, למשל, ביום רצח רבין? או ב-9-11? או בכל יום אחר כזה משמעותי ששינה את חייכם במידה כזו או אחרת? זה ישמח אותי מאוד. תכתבו ותספרו לי. ובאשר לפרקים הבאים, יש לי בראש רשימה גדולה מאוד של נושאים שאני מתכוון להקליט, וליינאפ מכובד של אורחים שעוד יתארחו כאן בפודקאסט. אם יש לכם נושאים שהייתם רוצים שנעלה כאן, או שנעמיק בהם, נושאים שאתם רוצים לשמוע, אורחים שהייתם רוצים שיראיין, כתבו לי, במייל, בוואטסאפ, או לקהילה בפייסבוק ששמה למניטה מוארטה. שימו לב, מניטה עם היי ולא מניטו כמו הפודקאסט. אז תודה שהייתם כאן ושהאזנתם. חג שמח ונשתמע בפרק הבא. Oh, no.
בכל פעם שהוחלט לשנות מיקום.